מורים מובילים שינוי. זה הארגון שרן ארז כינה כאן בריאיון כארגון מקלדת. כלומר, ארגון שלא באמת קיים, אליבא דרן ארז. 7 אנשים. שמקבל כסף כדי לתקוף אותו. מקבל כסף, או משלם כסף, מקבל כסף. מקבל. כן. שאנשים במורים מובילים שינוי מקבלים כסף כדי לתקוף את רן ארז, והם לא באמת מורים גם. כן. אלה היו הטענות נגד מורים מובילים שינוי. כן, שמע את הרעיון הזה יאיר וייגלר, שהוא מנכ"ל מורים מובילים שינוי, ויש לו... מה להגיד, נראה לי. אני חושב, אחרת לא פונה אלינו. יאיר, שלום. בוקר טוב. מה נשמע? בסדר, ברוך השם. בכמה כסף מדובר? כלומר, ממי בעצם אתה מקבל את הכסף? ואיך זה עובד? תמורת כל ציוץ? תמורת כל... מה, רעיון ברדיו? אני רק מסגיר את הפרק הזה בשיחתנו, אסף מחפש חלטורות. לא, זהו, זה גם נשמע לי עבודה לא קשה במיוחד. לא, בכלל לא. אני לא אספר לכם איך אני מחלק את המיליונים שאני מקבל בהתנדבות, אבל כל אני גם רוצה לקבל כסף בהתנדבות, זה הכי קל. ככה זה עובד אצלנו בארגונים. אבל באמת, כל מי שעובד, כל מי שנמצא במורים מובילים שינוי, כולל אותי, אנחנו נמצאים שם בהתנדבות. מה זה מורים מובילים שינוי? זה ארגון של מורים ומורות מהשטח, שמרגיש כבר כמה שנים, שארגוני המורים, גם ההסתדרות וגם ארגון המורים, כבר לא מייצגים אותנו. אתה מורה? אני מורה, אני מחנך בתיכון בירושלים. אני בדרך לעבודה כי אני לא שובת. בפלך בנים. אשכרה. כן. אז אני בדרך לעבודה, עצרתי בצד, התרגשתי שרן ארז לראשונה הזכיר אותנו, ולא רק השתמש במונח ארגוני מקלדת. רק צריך להגיד, אז זה נשמע שאתה מאזין באופן קבוע לתוכנית שלנו. בדרך כלל, בימים שהם לא שביתה, אני צריך להגיע יותר מוקדם. אבל עכשיו חלק מהמורים שובתים. מי אמר ששביתה זה רע? נכון. הודות לשביתה הזנת לנו הבוקר. זה נכון. ובדיוק תוך כדי קיבלתי הודעות מאנשים בהתרגשות. אבל באמת אנחנו פועלים... כמה מורים יש לכם בקבוצה הזו? אז באמת כמו שאמרת, בעמותה אני לא רושם את כל חברי העמותה, אלא רק הוועד המנהל, ולכן יש שם 7 אנשים שרובם מכריע מורים, גם ביסודי וגם בתיכונים. יש לנו אלפי חברים, ואיך אני יודע, כשפתחנו את האתר נו שביתה, פתחנו שבוע שעבר אתר שקורא למורים להצהיר, קודם כל להכיר בזכות שלהם לא לשבות, להבין, אז פה עשינו וובינר, שיבינו על מה הסיפור. מורים לא מכירים על מה הסיפור, ועוד רגע נתייחס לזה על מה באמת השביתה עכשיו. יש אלפים שנכנסו לאתר והורידו את המסמך, ועוד מאות שחתמו דרך השאר עצמו על המסמך שקורא להצהיר שאנחנו לא שובתים. באמת חשוב רגע להגיד על מה השביתה. זאת אומרת, השביתה היא לא על שכר, רן ארז הזכיר את הסקר שהוא... רגע, בוא תתייחס רק לטענה הבסיסית שהתחילה את כל השיחה עליכם, שאתם מקבלים כסף כדי להשתמש במקלדת לטנף עליו. זה ביטוי שלי, לא שלו. אז יש לנו מורים שמשלמים לנו דמי חבר כדי להיות חלק מהארגון הזה, כי מאמינים שצריך להשמיע קול אחר. אני לא מטנף על אף אחד, אני משמיע קול שאומר, מערכת החינוך צריכה משהו אחר. רן ארז, אני לא אגלה לכם בין כמה הייתי כשהוא התחיל מונה ליושב ראש הארגון, וגם עוד לפניו... שנה הייתה 98. נכון, 97 לדעתי. 97, נכון. 97, אתה בן כמה? עוד שנייה 30. עוד שנייה 30? כן. תמיד קשה לי שאנחנו מעלים על הקו אנשים שהם יותר צעירים ממני. זה ממש מפריע לי. ינון, בבקשה לא להעלות אנשים שיותר צעירים ממני, זה מציק לי. רק שאלת הקודם את רן ארז, אבל בגדול אנחנו משמיעים ואומרים, ארגוני המורים כבר שנים בעיקר אומרים לא על כל דבר. והעדות לזה שהלא שלהם וההסכמים החוזרים ונשנים והסעיפים מגבילים את המורים, לא מביאים לאוטונומיה, לא מביאים לגמישות, ההוכחה של מצב מערכת החינוך, לא תוכחה טובה מזה. מורים צעירים עוזבים את המערכת, לא מדבר על זה שהם נכנסים, שהטובים שבהם מתרחקים ממנה כמו מאש. המערכת קורסת, זאת אומרת, המורים עוזבים, הציונים יורדים, ולעשות שוב פעם מאותו דבר. כן, אבל למה, זה נשמע שאתה מפנה את זה שהבעיות המערכת ברן ארז. כרגע אנחנו במאבק על הסכם השכר, ולכן הדרישות שלנו אל מול המאבק, אל מול שר האוצר, שר החינוך ורן ארז. בימים של שגרה יש לנו טענות רבות גם על משרד החינוך, גם משרד החינוך צריך... אבל אתה מסכים עם הטענה בסוף. תראה, הרי בשום שלב, בשום מאבק על שכר, המדינה לא באה מיוזמתה וקמה בוקר אחד ואומרת, יאללה, אתם יודעים מה, המורים באים לי בטוב, בחינוך זה חשוב, אני אעלה את שכר המורים. השכר עולה תמיד בהודות למאבק, והדרך היחידה להעלות שכר במאבק זה עבודה מאורגנת. אין עבודה מאורגנת, אין העלות שכר. אני לא נגד עבודה מאורגנת, אנחנו לא נגד עבודה מאורגנת, אני אגיד לך תמיד, אני גם לא נגד שביתה. אבל שביתה זה כלי חשוב, זה כלי הכרחי, אבל הוא כלי קיצוני. אני לא יודע אם קראתי את הכתבות שפורסמו, אני קראתי במקור ראשון בשבת האחרונה, האיום בשביתה של רן ארז על המערכת הוא כמעט רצוף ב-30 שנה האחרונות. בוא נמנה אותך כרגע לדקה הקרובה ליושב ראש ארגון המורים. מה אתה עושה אחרת?
אני מאפשר למורים שרוצים לבחור בין הסכם אישי להסכם קיבוצי. להסכם קיבוצי יש יתרונות. קביעות זה יתרון למורה שמעוניין בכך. ההגנה מפיטורים, שעות יותר מוגדרות של עבודה פרונטלית, שיעורים פרונטליים או שעות שהייה, אני לא אכנס אתכם לכל הפרטים של הסכמי השכר. בכל המגזר הציבורי יש אחוז מסוים שהוא תחת הסכם קיבוצי, תחת המדינה, וחשוב להגיד, זה לא עובדי קבלן. רן ארז יצא לקמפיין עובדי קבלן, זה חוזים אישיים, זה אל מול משרד החינוך, יש להם את ההגנות של עובדי מדינה, הם לא יפוטרו בלי לדבר עם אף אחד ולא הגנות סוציאליות, הכל יש להם. זה פשוט אנשים שיוכלו להיות מועסקים בהסכם, שנכון, אין בו קביעות, יש לזה חיסרון ויתרון, ומורה יוכל לבחור. תנו למורים את האופציה לבחור. תנו למנהל את האופציה להעסיק מורים שהוא לא מחויב לתת להם X שעות הוראה פרונטליות ו-X שעות הוראה שעת שהייה, הוא לא יכול להגדיל את השיעור מ-45 דקות ל-50. אין כמעט היום גמישות, הגמישות היא אפסית. במערכת החינוך, בבניית שעות הוראה, בבניית מערכת שעות, בבניית תוכניות מיוחדות, אין היום כמעט יכולת למנהל להשפיע על הסיפור הזה, להכניס מורים, להביא מורים צעירים. וזאת הדרישה שלנו. ואני אגיד עוד משפט, אני חייב להגיד משפט על מה השיטה. הפוסט שפרסם ארגון המורים ורן ארז שנה שעברה, שמברך על הסכם השכר ב-31, על הסכם מסמך העקרונות ב-31 לאוגוסט, עוד נמצא ברשתות, וכתוב שם במפורש שהוא מברך על ההסכם לתוספת של 2,000 שקל. האוצר מסכים לתוספות השכר גם עכשיו. המאבק הוא רק בחוזים אישיים, הוא לא על תנאי שכר. יאיר וייגלר, מנכ"ל מורים מובילים שינוי, תודה רבה. תודה. תודה לכם.